אחד הדברים שאני מנסה לעשות, ניסיתי לעשות גם בספרי ואני מנסה לעשות באופן כללי, זה במקום להתמקד כל הזמן במה שמכונה בתקשורת צבע בהקשר לדונלד טראמפ, דהיינו בדברים שמשעשעים אותנו יותר או פחות או מכעיסים אותנו או אפילו מפחידים אותנו בהקשר לדמות שלו או אצל אנשים מסוימים גורמים להם להתלהבות ולשמחה ביחס לדמותו, נניח באמת מדיניותו כלפי ישראל. אז במקום לדבר על הדברים האלה שנמצאים בתוך מעגל החדשות, מעט לפתוח את היריעה. כאשר חזרתי בשנת 2016 מהבחירות בארצות הברית, בחירות שאף אחד לא ממש ציפה שיסתיימו בניצחון, וניצחון גדול של דונלד טראמפ, למרות שהילרי קלינטון קיבלה יותר קולות, אבל במסגרת תנאי השיטה, כללי השיטה, הוא ניצח ניצחון גדול, לא באלקטור אחד, לא בשניים וגם לא בעשרה. אז uh, מיד הציעו לי uh, לכתוב ספר, uh, משום ששידרתי חצי שנה קודם uh, סדרת כתבות שבעצם אמרה שאולי זה יכול לקרות. לא אמרתי שזה יקרה, כי לא ידעתי, אני בכלל לא יודע שום דבר על מה שיקרה בעתיד, בשביל זה יש עתיד אני. והציעו לי לכתוב ספר, ומיד הבנתי שאין טעם שאני אכתוב ספר על דונלד טראמפ. אין טעם לכתוב ספר על האיש, לפחות לא מבחינתי. אני אין לי שעות של שיחה איתו, אני לא קרוב אליו, אני לא אמריקני, אני לא אשב, למרות שדיברתי עם חברים שלו מבית ספר, אני לא אשב ועושה את העבודה הזאת. <אח> אני חושב שכדי להבין את התופעה הזאת צריך לראות אותה כחלק מפסיפס. צריך להבין אותה כחלק מתופעה של ראשית המאה ה-21, ולהבין שדונלד טראמפ הוא רק סימפטום למשהו עמוק יותר בשיחה שלנו. במילים אחרות, השאלה היסודית, שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו ביחס לאדם הכי לא מנוסה שאי פעם הגיע לנשיאות ארה״ב אדם שלא רק שלא נבחר מעולם לשום תפקיד ציבורי כולל לא נניח ועד הכיתה בבית ספר של הילדים שלו או בפרט לא ועד הכיתה בבית ספר של הילדים שלו זה אנחנו צריכים לשאול את עצמנו לא לא מיהו בהכרח מה הוא עשה, אנחנו רוצים לשאול את עצמנו איך הוא הגיע כל כך קרוב, איך הוא הגיע כל כך קרוב להיות נשיא ארצות הברית כאשר לא היה לו שום ניסיון קודם וגם שום אמביציה, אני רוצה להדגיש את הנקודה הזאת, שום אמביציה קודמת שבאה לידי מימוש בפוליטיקה